היום הזה, שזה יום הנישואין של הרבי, אז הרבי עצמו אמר מהו התוכן. זה מסופר כאן בשיחה, זה היה, כנראה שהרבי, זה היה פעם הראשונה, טוב שיהיו דלת, שזה יצא בשבת, אז דבר שם בליל שבת נכנסו יותר חסידים, כך כתוב כאן בליל שבת קודש נכנסו זקני החסידים לבורכס קודש סדמו, לרגל יובל החפי לנישואין. הוא אמר שכאשר יהיו חסידים שמחים ובריאים, מה שכאשר יהיו חסידים, כאשר יהיו החסידים שמחים ובריאים, פריילך וגזונדה, אזי יהיה גם לא טוב יותר. זאת אומרת, באו לברך אותו, אז כאילו הוא אמר, אתם תהיו שמחים, גם אני אהיה שמח. אתם תדאגו לבריאות גם? הברכה ביום הכיף, זה לא שם. מה? הברכה ביום הכיף, זה לא שם. יכול להיות, זה התשובה לברכה. זה בליל שבת, זה היה בליל שבת, נכנסו החסידים, דיינו נכנסו פה ראשון בחדר של הרבי. ביום השבת קודש, משך זמן אחרי התפילה, קרא קודש סדמור לאחד המשמשים, ואמר לו שרוצה להתוועד בקשר עם מילות יובל החפי לנישואין, אבל עונה תומו, בלי רעש. ולאחרי משך זמן נכנס אדמו"ר לבית המדרש, קידש על היין, ואמר לכולם שיגידו, שעשו קידיש ויגידו לחיים. אז המיוחד שמצאו את זה, המיוחד שידעתי על היום הזה, שהרב עצמו אמר, נגיד את זה ביידיש בלשונו, אומר הרב, מה ככה, חתונה בכלל אצל כל איש פרטי הוא עניין כללי, אבל אצלי, הרי על ידי החתונה הוכנסתי אחר כך בעניינים כלליים, חולו. והרב אמר, כאן כתוב בלשונו ביידיש, נתרגם את זה אחר כך בעברית, דוסי דו טוב, פוס מפבונדן מתייך, ונאייך מתמיר. ונצזמן ולמר אוי סמטרן דגאולה האמיתיס והשלימו. זה היום שבו קישרו אותי עמכם, ואתכם עמי. וביחד נתייגע ונביא את הגאולה האמיתית והשלימה. זה מה שהרב אמר. וסיים, יעזור השם יתברך שנראה פרי טוב בעמלנו. פרי טוב, דהיינו שיצא פירות מהמקום, או מה שיהיה, שנתייגע, רצון שיצא פירות. והרב ציווה את כל התלמידים להגיד לחיים, ויבקשו שיהיה להם הצלחה בלימוד התורה, ניגדה בחסידס, והמתין עד שכולם יאמרו לחיים, ואמר לחיים ממהם, מהבחורים. הוא שם אמר, קידוש הזדמו נתן מהמזוינס לאחוד עם זקני החסידים, שהיו נוכחים בחתונה. אך כך ציווה לנגן התנועה של אבא שם טוב, גימול תנועה זה אבא שם טוב המגיד והאלתר רבי, הבינוני של עמית פרידיק הרבי, אני מאמין, וניגן אדמו"ר הזקן, ונזר ריצ'ה קלובצ'ה. טוב, זה היה... אז הרב אמר שהיום הזה מקשר אותו איתנו
ואותנו, אותו, אותו איתנו, ואנחנו איתו. יש כאן שני נקודות. זה שכשר אותו איתנו, זה שבסופו של דבר הוא נהיה הרבה, כן. קודם זה, הרי בעצם הרב הקודם הכניס אותו בכל מיני ידוע ש, שכשהוא היה, הוא היה בצרפת, היום יש עבודות שהרב הקודם הטיל עליו מאמריקה לעשות מכתבים, כל מיני דברים. הייתי פעם ברל דבי מספר, כן? זה נמצא שם, הוא יודע בדיוק. בצרפת הוא עבד בשביל הרב הקודם. הרב, הוא באמת הנוסח הוא, על דרך החתונה הוכנסתי אחר כך מיונים כלוליים. זה... ו... אבל הוא הוסיף גם שאנחנו איתו, כמובן, הוא קשר אותנו איתו. זאת אומרת שאנחנו ביום הזה צריכים, בעצם זה במילים פשוטות, זה יום של, יום שקשור, זה יום המקורי להתקשרות לרב, זה מה שהרב אמר. איך הוא אמר? כן. הוא אמר התקשרות בשני הצדדים, התקשרות מהרב אליכם, אלינו לחסידים, התקשרות מהחסידים אל הרב, זה יום ה... זאת אומרת, אם מחפשים, יש יום שהיה כמו איטס קיסלב, היה ירד הקיטרוג, אם ישאלו איזה יום זה יום שמיועד לעסקה של הרב, זה היום הזה, איך אומר מפורש? זה היום, אה? לא, על עצמו הוא אמר, דיבר. עדי חתונה הוכנסתי בעניינים כלליים, זה היום שקשר אותי איתכם וקשר אתכם איתי. אומר על עצמו. נו, אז לחיים, זה יום שאפשר להתקשר לרב, נו, אז למה נשתוק? זה יום גם שאנחנו יכולים להתקשר איתו, אתם יודעים, זה שהתקשר איתנו, נו. אבל זה שהוא נתן לנו את האפשרות להתקשר איתו. לחיים ולברוכו. אני לא יודע אם אתם יודעים שהנוסח פעם היה כמה דברים שהיה מקובר מה לכתוב בפעם שבקשים מהרב היה כמה דברים, כמה יש את התחולה, אונו לרחמן מרובים אבל כל אחד אחד על גשמס, רוחניאס, אבל בעסקה שלוס לעינון ולחי, אתם יודעים שכך היה נהוג, צריכים לכתוב, אה? כתוע לכם? בעסקה שלוס לעינון ולחי? כן, כך היה, כן. על כל, בעסקה שלוס לעינון ולחי, כן, היו מבקשים, לא ירחמים שנהיה מקושר לעינון ולחי, אה? אז זה יבן לנוסח, יום. זה הנוסח שהיה מקובל, איך כותבים פעם לרבה? בזמן שכותבים פעם לראש השון... לא יודע אם זה ישתמר, לא. הנה, הוא גם יודע שזה הנוסח. לעסקה שוס, לאילון הדחיים. היו מבקשים שהרבה יברך אותנו, יראה רחמים עליהם, שנהיה מקושורים. אה, זה חידוש אצלכם, אה? כן, כן, על זה גם, יזכר שוס זה לא נדר לך, עוד אם זה ביום יבש ונדר.
מסקשוס בכלל, אני חלק מכירים את זה לא במילים האלו. כן, אבל שלבקש בפן, המסקשוס. כן. כל הבעיה של פעם בקשת, לא, מה? זה שבקשים שהרבי יורר רחמים של שנה טובה, של פעם ראש השונה. ראשון שהקסיבי וחסימתאי ו... ברור, אבל כל הרעיון של פעם... נכון, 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 אבל מה? אז זה יום שהרבי אומר שזה עובדה, שזה היום הזה, הוא... זה היום. אני זכרתי את החלק הראשון, זכרתי שהיה במה. מוטמיפה בונד מתאייך, זה זכרתי. זה היה באופה כל השנים שמעתי, אבל אף פעם לא ראיתי את זה בשביל. במסוירס שמעתי, אבל במקור כתוב גם כן, ונאייך מתמיר, אה? בוסס תגיבוס, נעוד רעש לחלק, נאי, נצווי את החלק נשוויין לבס בבוס. ונאייך מתמיר, זאת אומרת, גם כשאנחנו, זה היום ההזדמנות שלנו להתקשר. לחיים, לחיים. Thank you.
האופן, מה שאנחנו יכולים להתקשר לרבה, זה אחד לא דומה לשני. מה שהרבה מתקשר איתנו, לכאורה זה צידו, זה סקשרס לכולם. מה שאנחנו יכולים להתקשר איתו, החיליק השני, אז יש, יש דברים ברורים, אבל לא יכול להיזכר כרגע לצטט את זה, ש... שאחד שנדרש ממנו איזה דבר מסוים, והוא מנסה לעשות דברים שהרב רוצה, ודברים אחרים, ולא, ולא זה מה שנדרש ממנו. יש הרי ביחס לקודש ברוך הוא, זה גם כן ידוע, סיפור ידוע, מה שנקרא, יש לזה שם, שלא נהיה מנשומס הטויוס. נשומס הטויוס, מביאים את הדוגמה, ש... שהיה פעם עשית, מה? כן, כן, סבורם בלגול, כן. שהיה, היה עשית הפעם שהאורחים היו באים לבית הכנסת בשבת, והיו הולכים הרי ממקום למקום של פרנסה. בשבת היו באים לבית הכנסת, ושם היו דואגים להם שיהיה להם מי שיארח אותם. אז הסדר היה שמישהו בעל יכולת יותר גדול היה מכניס יותר אורחים ויותר בשפע נותן להם, ומישהו אין לו כל כך, היה נותן את זה, או שלא היה לוקח בכלל, או שהיה לוקח בצמצום, נותן בצמצום. אז המייסי שויו שהיה השיר של ה... של העיירה הלך להתפלל, הוא הלך להתפלל מוקדם, כי הבית מסודר, כי היה כסף לקנות וכבר... אבל הדרך הוא רואה שמישהו שהגיע, יהודי שהגיע, שהגיע עם סוסים, עם מרכבה וסוסים, והוא שקוע עם המרכבה וסוסים בתוך הבוץ, והיו צריכים לעזור לו לצאת, לצאת להוציא את הסוסים, זה כל הפרנסה שלו, וגם לעזור לו להגיע הביתה, שיוכל להגיע לשבת. אז השיר, אף הפי שהוא לא היה רגיל בכאל, כזה סוג עבודה, אבל בלס ברירה הוא עשה את זה. אבל הוא מתלכלך מאוד, ולא רק זה, לסוס נתן לו, עם הזנף שלו נתן לו, סליחה, והוא היה מלוכלך וזבוע, בקיצור, הזמן שכבר היה תמיד נמצא בבית הכנסת, היה הולך תמיד מוקדם, הוא חזר חזרה הביתה, ובקושי, בקושי הגיע הביתה, והתרחץ, והיה לו פצע מהסוס, מסירות נפש. עכשיו, אני גם הלך, אני הגיע מאוחר אבל, כי תמיד עד שהוא מסדר את זה,
נו, האורחים הגיעו, אז השיר שהוא היה לוקח תמיד את האורחים לא נמצא, אז אני לקח אותם. אז מה יצא? שהאורחים, מה היה להם, מה אני יכול לתת? אז כולם סבלו. השיר סבל, שהוא התלכלך וקיבל מכות. אני סבל, מה שהיה לו קצת, הוא נתן קצת לאחרים. בעיקר האורחים סבלו. אבל מה, כולם היה להם מסירות נפש, השיר היה לו מסירות נפש. ואני, גם כן, היה יכול להגיד, אין לי מה לתת, בקושי אני, יש לי אוכל בשבילי, אבל בכל זאת הוא לקח את העניים, את האורחים הביתה. אז מה שיוצא, כולם עשו דברים מיוחדים, אבל לא זה היה הכוונה. זה נקרא נשום מסתויס. מה? לא יודע מה היה צריך לעשות, זה אני לא יודע. אבל זה שהזדמן ככה, זה השאלה מה הוא צריך לעשות, לא יודע. טעות, טעות. אולי גם מטעם השמיים, טעם. יש לך רבון, זה בסדר בסיפס, כן? כדי שבחסיד יש לך ברינג, זה הפועל, נשום איזה טועס. זה אז לא רבון. אומר שזה היה בשגור הפרוטיס, כן? כדי שיזברו על המושג של שומס הטויס. לא, זה לא סיפור, זה סיפור מוסר אסקל, זה... שזה יכול להיות אצלנו בניסוסים... זה סיפור, זה היה מישהו שישב וחשב את הסיפור הזה. לא יודע, סיפור את זה צ'חסידים, מספיק לי שצ'חסידים סיפרו את זה, אם זה כן היה או לא היה, זה לא משנה לי. צ'חסידים סיפרו את זה, ולקחו מזה מסכונה, וחינכו על יסוד המייזה הזה. יכול להיות נשום סטויס בכל המצבים. הרי בפעם דיבר על זה, על בחורים שהם בזמן שהרבה יצא עם המבצועים, אתם לא יודעים איזה... לא יכולים לתאר לעצמכם מה שהיה אז. הדוגדנק שולם זה גוון... ובחורים, עד שהרבל לא עצר, הבחורים שצריכים ללמוד שלא יעסקו בזה, זה היה גם בעצמו, אחרי שיש סיומים, אתם יודעים, אחרי שיש סיומים, אז התחיל כאן המבצע תפיל בקויסל. אני לא יכול לתאר לכם, זה לא הגזמה. עמדו בתור לפעמים, אם אני אגזים, כמה מאות, אבל קרוב לכמה מאות עמדו בתור בשביל להניח תפילין. אבל כמה עשרות ודאי. ומי היה מניח תפילין איתם? אז היער יצא בדיוק שאחרי גמר המלחמה, היה, הקדימו את החופש של המורים. החופש התחיל בעצם באמצע המלחמה, ולא חזרו ללימודים עד חודשיים אחר כך, אז היו הרבה מורים, הרבה במוסדות, לא, הם היו הרבה מורים של חב"ד בבתי ספר של חב"ד, אבל היה הרי, אני לא יודע מה אם זה היום, היה ב... נו, ביטוס גייס. כן, בירושלים היה מאות, היה למעלה מאלפי תלמידים היה, הרב זילברשטרום, אז כן, היה מנהל אחד, נפתלי רוט היה מנהל שני, מי היה עוד מנהל, היה עוד איזה מקום. שלייזנבך היה מנהל, היה, כן, היה איבר קרניש, היה כמה אלפי תלמידים, זה היו אז הזמן שהגיעו מ... כל המקומות. אז מה היה, אז הם לא הלכו לבית ספר, כולם עמדו שם, כולם עמדו והיו מניחים תפילין. כן, כל המחנכים עמדו בכותל. אני זוכר שבאנו לעזור קצת, זה היה... לא היה אפשר לתאר, זה היה תורות עומדים.
אי אפשר, באמת אז היה איסור, זה לא, לא רגילה. מי שחלש על זה, מי שהיה אחראי, זה היה צעיר הגודס חבד. אז זה היה בצעיר הגודס חבד, היה הרב לייבוב, הוא היה אחראי לזה. סור לייבוב, כן. סור לייבוב. נו, אבל נגמר, החופש נגמר, ו... והם הם חוזרים להיות מלמדים. אז הרב לייבוב הגיע לישיבה, אז לא היה הרבה ישיבות גם בחבד. מי היה הישיבה? זה היה כמעט ישיבה יחידה, אני חושב, אז כבר חבד. הגיע ושבחורים הלכו להניח תפילין. ינקל קאץ צעק גוואלד, מה, הולכים לזכור את הישיבה? אז הוא אמר, מה אתה מדבר על ישיבות? משיח עומד להגיע, אתה מדבר על ישיבות? מה אתה מדבר? אתה לא, אתה לא, אתה לא מעודכן. ותדעו לכם ש... בידי שאומרים, אז אני גוון עם דפדר, היו ב... עברית אומרים בעננים, באמת זה היה זמן... בקיצור, הם לחמו, זה עם זה, לחמו, ינקל קאץ עמד ככה כמו שהוא היה יכול. ועד שלא היה ברירה, לא היה אפשר שום דבר, אני לא יודע מה זה היה אפילו הבזן, פעיל, אולי זה יותר מוכר שהרב עשה הבזן. לא היה ברירה, פנו לרבא. והרב אמר שאתם רתמים עם צודק, זה זמן שצריכים ללמוד. ומה הם מפצועים? בזמן בימי שישי, בזמן שאין לימודים, כן? זה היה ככה, ככה. אז היה אבל בחורים שהם נמשכו כן למפצועים. הרב פעם מתפטר להם, ככה אני זוכר. בהתוועדות או באופן... שזה מה נשומס הטויס. כן, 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 שעסקו ב... עסקו ב... כן. אני לא זוכר את הפרוטים, אני זוכר רק את המסכונת. כשהרב התחיל עם הטנקים, אז בחורים התעסקו במשך... שבוע שלם, אני לא יודעת את הפרטים, יצאו... שבוע, עד שהרב אמר... זה מה שהיה, הם הביאו ראייה שהם כן עושים טוב. אז צריכים להכיר את הרב, צריכים לדעת שזה שמגיע להם לא רואה אותם. יש כזה במענה שלפי איך ששואלים כך עומים. לא, אבל זה בנגיע לישיבות, זה היה ברור שהרב היה אומר שזה שומס הטויס. אתה פנוס הרמב״ם, שעשו בישיבות סדר ללמוד רמב״ם, אז הרב אמר שהכל הלא היה שזה היה בזמן הסדור, אלא חוץ הסדור. כן, כן, כזה, כן. אני זוכר? אלה שהיו בעד זה, הם אמרו, איזה מין דבר זה? עכשיו לומדים רמב״ם, מה אתם מספרים? יש, לומדים מסכת הזאת בישיבה, זה שייך לגולס. הדבר הזה, שמה שהרב דורש הרב פעם דיבר על יחידס, הרב, שבאים ביחידס ומספרים לרב, בפומבי הרב פעם דיבר, על איזה סבא שנכנס וסיפר על הנכד שלו, שהוא מתעסק בכל מיני מפצועים, הרב שאל, מה עם מיקרו עניין שלו? מיקרו עניין שלו זה תירה, מה עם מיקרו עניין שלו? הוא לא זוכר, לא זוכר. איזה סבא נכנס, אני לא זוכר את הפרוטמה, אבל זה היה... עוד סיפור, עוד סיפור, המסכונה הייתה ברורה, בסיפור אני לא זוכר כרגע, המסכונה הייתה ברורה, שכמו שכתוב כאן, שכל אחד יש לו משהו מתקשר לרב. הרב לא דפק בן אדם שעשה דבר טוב, אפילו שזה היה, אבל בהזדמנות הוא אמר לו שצריך לדעת. אז זה החלק השני שכתוב כאן.
Der Tag ist mit mir verbunden mit euch und euch mit mir, da haben wir הקשר שלנו אליו, דיינו, הקשר שלנו אליו, זה כל אחד מה, מה, לפי, לפי ניונוי. נו, יש לכם כאלו שלומדים בכולל, בשם מסקש, עשה? המושג של כולל זה, זה, זה ייסוד של הרב. זה שווילמובסקי נאמן עליי. היה נאמן של הרב. הרב נתן לו אימון בלתי רגיל. אבל פי שחסידים היו מבטלים אותו, כל מיני, כאלה שמבטלים וכאלה שמעריכים, אבל הרב נתן לו אימון, הוא אמר שכל רב היה לו, כל רב היה לו, היה לו, כל רב היה לו עניינו, הדעה שהוא הקים, הרב עכשיו הקים אתם חדמימים, הרב הקודם הקים שלוחים, והרב הקים כל, זה הרב אמר לי מפרש ביחידס, Und der Babischen Kremetschuk ist in Köln nicht gewöhnt, aber geöffnet. Geöffnet Köln. Aber, schade, ne? Lo. Ja, es meinte, dass es gar nicht ein Yeshivot ist. Sie tun euch, dass der Mussag von Yeshivot, auch wenn der Heber Rasha Patach Yeshivat im Ritmimim, die Skenim, die sagten, was der Heber will, dass er hier bei Lozhen? Ja, das hört man Reb Zevi. תראו לעצמכם שאיך עבד בלי ישיבות, לא היה ישיבות. למה? לא היה ישיבות. ישיבות מטעיות היה כבר, זה מרב חיים בלוז'ינה, אבל זה הדוגמה בלוז'ינה. אבל ישיבות חסידיות לא היה. תדעו לכם שיש כמה גדולים, אצל הליטאים, כמה גדולים, שזה שהם, זה שהם, זה שהם, זה שהם ליטאים, הכבול הם לא חסידים, לא היו מסנגדים. זה בגלל זה? הסטייפל, תדעו השם מי הוא נקרא. כן, אז לא, השם מי הוא נקרא. הצ'רקסר, הצ'רקסר, הנכד של העמית על הרבה. ורבו אורבר, אתם יודעים מה השם מי נקרא רבו אורבר? רבו אורבר, השם מי נקרא רבו אורבר, אתם יודעים? הוא נולד בבן השמושה של יתחי סויטס קיסלף. יתחי זה יום היוצאת של רבו חמש בוז'ר. יתחי זה יום היוצאת של המאגית. אז האבא שלו קרא לו רבו אורבר, קרא לו שני השמות יחד. מה, רבו אורבר ליבוביץ', כן? לא שמואל, כן. בפשטס, מה, מאיפה זה קרה שהוא, איפה שהוא למד? כי לא היה ישיבות חסידיות, מישהו שרצה ללמוד בישיבה. אני מכיר סיפור באמת בנגיע לישיבה של רבו אורבר, סיפור מוסמך. תודה לספר את זה. שהמשגיח, אבל היו הרבה בחורים שרצו, כמו שהסטייפל הלך ללמוד, איפה הסטייפל למד? בנוורדו. כן, הלך ללמוד בנוורדוק. נוורדוק היה להם ישיבות מאוד מוקדמות. הלך ללמוד בנוורדוק. רבו אורבר בא אצל חיים, חיים לא היה לו ישיבה, היה לו קיבוץ, היה אבל ישיבה לידו, כן, כזה. אז היו הרבה חסידים שרצו... גם בפוליביז' היו יותר חסידים מאשר... היו יותר... בנים חסידים, בנים להורים חסידיים מאשר בנים ל... מה זה שאויו? מה זה שאויו? תשמעו, הפולנים ג'ורובה אמר פעם לרב זליק סלונים, אומרים שהחסידים ניצחו במחלוקת של החסידים המסנגדים? מה אתם אומרים ניצחו? היום יש חסידס אחד בלי ישיבה? המושג ישיבות זה ישיבות של, זה מושג של, של לטעים, ככה, ככה הם אמרו. כך הוא אמר לו, אז רב זליק אמר לו, בוא נראה, בוא נעשה אבל מבחן, מי מההורים ששולחים את הילדים שלכם בישיבה? היו, לא יודע כמה, אבל היה שני שליש בטח, הורים חסידיים, הם שלחו לישיבות, הלטעים שלחו אותם בסבור. היום זה הכל השתנה, אבל זה היה אז, כן? פה מצאתי לספר מרבו אורבר, רבו אורבר, למדו, הרבה חסידים למדו, היו חסידים שהגיעו לישיבה שלו, קמניץ היה,
והמשגיח אבל שמה, הוא לא סבר תחסידים, הוא לא רוצה שיהיה שום מחסידים. אבל מה הוא יכול לעשות? באו, והם היו שרחים ללמוד, אז קיבלו אותו, זה הראש השיר יקבל אותו. אז, אבל הוא היה אחראי, לא היה חדר אוכל, הוא היה אחראי לחלק מהקופה לבחורים שהלכו לקנות אוכל. מי שהיה לו... מי שלא היה לו, היה נותנים לו לחם. אז הוא רצה לפטר מהחסידים, אז הוא רוצה לא לתת אוכל, לתת כסף לחסידים. אבל איך הוא ידע מי חוסד ומי לא חוסד? לא היה אפשר להכיר. בזקנים, גם הם היה להם. קיצר, לא היה אפשר להכיר. אז הוא שלח שליח, שהיה נאמן לו, שיעמוד ליד המקווה ויראה. מי שבא למקווה בבוקר, שיספר לו. ועל פי זה הוא ידע מי הוא חוסד. וראו, הבחורים ראו, מנם ובעצמם דיברו, לא מקבלים כסף בשביל לקנות אוכל ועשו חשבון, ראו שזה בא, שדווקא החסידים, והבחינו שיש שם אחד כזה, קיצר, המייס הזה מוסמך. הרשל וייס שמע את זה מאחד מהחבר'ה. אז נכנסו קבוצה שלמה של חסידים לרבורבר, ואמרו לו שהמשגיח לא נותן לנו כסף לחוב בגלל שאנחנו חסידים, ובודק אותנו מי שהלך למקווה. כמה חודשים לא קיבלו כסף. אז רבורבר שלח לכל המשגיח, הוא אמר לו, זה אחד מהבחורים שהיה, אמר, בוחרים וין לרנן תירה בתירה גיסני שעשם? בחורים רוצים ללמוד תורה מתוך תערה, אתה לא נותן להם לאכול? תחזיר להם את כל הכסף שמה כמה חודשים שלא נתן להם. כן. אני יודע מי, מה זה ראשון לא יודע מה ממש. אני שמעתי עם השם, אבל לא רוצה להגיד את השם. כן. והשייך נופר, יש הרי, אספר לשייך נופר על השנורז, יש על זה כל מיני. אני שמעתי עם השם. כן, אז הם היו חסידים, מה? מה? לא, בקמניץ. כן, בליטה. ובורבר לא הגיע לארץ. בורבר הגיע לארץ, לא. הישיבה שלו אחר כך המשיכה בקטע, זה אילימס שלו, חתנים שלו. אני לא יודע, יש כאלה בחורים, הרבה נהיו קרובים לנכון, אבל למשל בפוניביץ', החסידים שהיו שם נשארו חסידים זכופים. כן, היו עושים סודלה. זה מתבדע חסידי. לא, נכון, תראה. הדבר הזה שחסיד מתבטא בזה שלומדים חסידס, זה הכניס חב"ד, פרפר. גם אלה שרצו להתקרב לחסידס, רצו, אבל באיזה לימוד למדו חסידס חב"ד, מה אין ברירה. מה? ההתבעדות זה לא... אם תגש ההתבעדות, כלומר, כמה זה... לאו דווקא חב"ד, זה היה בכל המקומות. בכל המקומות יש איזה שם אחר. יש כאלה שקוראים לזה עזיץ, יש כאלה בוטה, כן, אבל זה היה, אדרבה, זה היה, זה אפילו היה נפוץ, למשל שכל יום חמישי בלילה יש כזה התאספות, יושבים ושרים, במשך כמה שעות ושרים, לפעמים יש מישהו שמדבר קצת, לפעמים גם זה לא, אבל קופונים, המושג הזה, זה... כן, כן, זה נמצא בכל החסיד. הקופונים נעזר לעיוננו, אז זה העניין של ללמוד בישיבה, שזה חלק מה שנדרש מבחורים, זה לא היה, לא כולם... אז רב זליג אמר לו, בוא נראה מי מהבחורים. אתה אומר שהם ניצחו, בוא נראה מי מהבחורים
אם הבחורים שם, ההורים של מי שולחים לכם בחורים. כך היה באמת, תדעו לכם. כיום זה משהו אחר. מי שהיה חסידים, הם דאגו שהילדים שלהם יהיו בישיבות, וזה, כן. אנחנו, דיבידנגס, אלה זה הם גוון אלתם וחסידים. איפה הם היו בלי בישיבות? ישיבות תכוניות, ועוד כמה וכמה. תראה, אני רוצה לספר לך, זה מה זה שוי, מה זה ברור, ש... בורו בריסקר הגיע פעם ביקור לווילנה. בורו בריסקר היה בפוילו. בריסק עצמו זה, אני חושב שזה קרוב לפוילו. בריסק עצמו זה קרוב לפוילו. הוא עצמו היה מדבר כזה קצת פוילו. אז הוא הגיע פעם ל... זה בכל מגיע. כן, אז הוא הכיר חסידים טוב. סיפר לי, היה מוישי קאץ, אבא של מיכל קאץ, כן. הוא סיפר לי שהיה מתפלל, שומע את כשויפו ברדזין. הרדזין היה מחכה עליו כשויפו. בקיצר, הוא אומר ברדזין, ברדזין היה כמה יהודים שהיו פקים בשעס כפשוטו, הוא אומר. הוא ראה את החסידים, מה קורה? והכיר את החסידים, רבו בריסקר הכיר את החסידים. הוא היה קרוב לחסידים, הוא ראה... חיים בריסקר עצמו אמר למישהו שבא להתעונן אליו, שהילדים שלו הולכים להתפלל בקרלין. הוא אמר, איך שיקמיין לקינדר, איך את דאבנן עם קרלין? זאת אומרת, זה מסקוק יש את דאבנן. אני גם שואלה, ככה חיים אמר לו. הקופונים, אז הוא הכיר את החסידים. אחרי זה היה פעם ביקור בווילנה, הוא ראה איך שנראה וילנה. הוא אמר, איך שהיה נראה וילנה, לא היה לו תאיר, אבל לא שחיר, מה היה בווילנה בזמנו, כן. אז הוא אמר בכזה נוסח. אמר בכזה נוסח, איזבוס, איזה רבלינקן, איש גוון גרחת. רבלינקן. הם קראו לו כזה, בכזה נוסח, את אגרו, הם קראו, איך קראו לו אגרו? קראו לו, איזה רבלינקן, איש גוון גרחת. היה מאוד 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 נפול ברוח לראות את זה. מתי שרב אורבול היה חי, רב אורבול נפטר בתוך שני חופה לב. שתקרנו אותו עוד, כן. חמש רב חיים, כן. אחרי זה שהגיע לירושלים, בירושלים היו איתאים מקוריים שהיו כל ימיים, כל ימיים למדו תורה, אז הוא אמר, כאן זה הממשיכים של הרבנים, כן. כאן זה ממשיכים. היום משייכים את הקבוצות האלו של פרושים, משייכים אותם דווקא לחסידים, משייכים אותם. קיצר, זה הרגיע אותו. שורה כאן את ירושלים מרידנה, זה הרגיע אותו. הקופונים, נחזור לענייננו, המושג של ישיבות וזה... אז באמת, הקופונים, אז מי שאומר שישיבס, כוללים, זה הרי גם יש לה ליטאים, בואו ניקח את הייחודיות שלנו. אז זה בידוע דבר ראשון שחסידים היו יותר, יותר, יותר שקועים בישיבות, לא היה להם את המושג של ממסדיות, לעשות ישיבה וזה, אבל סיפר לי פעם, היה יהודי בשקור חב"ד, נו, את הגייס למשפיע. הביצוק ליפשיץ, יש כאן אחד נכד, מי? אתה נכד. הוא אמר, סיפר לי פעם איך שהוא הגיע, איך שהוא למד בפויל, הוא הגיע בגיל 18 נדמה לי, או 19. אז הוא לא היה ישיבות, אבל היה, באים לבית המדרש, והיה יהודים תמידי חכום שהיו נדבקים בו. אז הוא אמר, השם שהוא למד אצלו, עוד כמה בחורים, וממישהו אחר שמעתי שהיו מגיעים קצת מאוחר, לא היה מקום לשבת. כל הבתי מדרש היה מלאים עם לימוד התורה. בקיצר, המושג של לימוד התורה היה צריך להיות יותר מאשר צליטאים. זה המשכורת.
אז מי שפחד להיות שקוע בלימוד שאולי הוא יהיה מסנגד, אז ידע שזה לא בהיסטוריה. ההיסטוריה זה בדיוק הפוך. נכון שאופן כללי היה מחלוקת עם תורה יותר או תפילה יותר, אבל במציאות, אז מי שהיה יותר מחובר לתורה, היום זה דף היום מככב בכל המקומות. אתם יודעים שפעם בישיבות היו ממררים חיים של ביצועות הלטאיות, מי שלמד דף היום ידעו, גדעים סנוח, זה היה... עדיין יש עוד, כן. כן, זה מלבטי. היום כל היישוב בבוחן לומדים את זה. אז תראה שאח לחסידים, ולא שלא... ואם אתה הולך ללמוד תראה באסמודה, אז אל תפחד שתהפך למסנג. מה? מה הוא אומר? כל הבני תירים ניתאים. מי שאומר את המילה הזאת, מי ש... דפנדלה, ככה אמר פעם מישהו. דפנדלה פנטירה להתבזה. דפנדלה, אתה יודע מה זה? פנדלה, כן. פנדלה ביידיש זה הדגל. את הדגל של תירה יש לה. דפנדלה פנטירה. אבל בפועל ממש, לך תיכנס בבית הכנסת של חסידים, תיכנס בגרד, תסתכל איך נראה הפרטוק, תיכנס, תראה, מאות יהודים יושבים ולומדים תורה בעוד מקומות. הקופונים, הקופונים נזו לעיוננו, אז זה בטוח. אה? אני לא רוצה להגיד את זה. אני חושב שהיום, מישהו שהפרטיזן היה מוקיע, אין זה השיעור. תשובה? לא. כן, היום הוא היה מספיק, הוא היה ישר כותב מכתב לרבן, כן. סיפרנו פעם, סיפרנו מקודם כאן, שהוא בא, כן. היה כוח בלתי רגיל. נו, תן לי גם קצת לחיים. יש עוד. כן, כל הכבוד. לא, רואים, זה שני דברים, מה לב רואים? רואים שגמתה, היית שקוע, זה לא רק לציבור. מכאן ומכאן ומכאן, סמך צדק, יש גם סמך צדק, יש גם... קיצר, זה מחייב. מחייב ומזכה. תמשיך, תמשיך הלאה ותמשיך אחריך עוד. הרב פעם אמר, מה, מיין טייבה ישרנו מכוח צחין לרנן. אז שמעתי פעם, ככה מה, הטייבה שלי זה לשמוע איך שיש כוח אין לרנן. זה הרבה פעם מתבטא. אז שמעתי המחשה לזה. אה? בכלל, המושג שכוח זה חין לרנן. לי, בנוגע לכל, הרבה ייחס את זה מיוחד לזה. אבל בכלל, מיין טייבה סיירנו וכוח צריכים לרנן, זה הרבה אמר בכלל. ואיפה זה היה שהרבה אמרו שכשהרבה היה מגיע לאיזה מקום? הרבה עצמו אמר על עצמו, זה הרבה אמר בפומבי. הרבה אמר את זה בעצמו, בפומבי. שמיין טייבה סיירנו וכוח צריכים לרנן, זה הרבה דיבר ביחס לכהילים. ופעם הרבה היה פעם ביקור. קרונאיץ, והרבה מאוד לא מצא חיים בעיניו, אה? סוף. אז היה קויל בפינה השנייה, היום זה בפינה, אז היה בפינה יותר שוב. זה היה, זאת אומרת, אם היית נמצא בסמסמת, לא היית צריך לעבור כביש. אז הרב אמר ש... אז... הרב עלה לביקור ומאוד לא מצא חיים בעיניו, הוא דיבר אחר כך. זה שיחה ש... לאחרונה הם כבר הוציאו את זה, כל הזמן הם רצו להחביא את זה, זה היה בזיינס לספר את זה. אבל הוציאו מסתום את המילים החליפות שהיה שם. לאחרונה הם הוציאו את זה. אז הרב אמר ש... חצי שנה אחרי חיבורי. אה? חצי שנה אחרי חיבורי.
לא, זה היה מקודם. הרב אמר לי מפורש ביחידס. אם זין מאוד גרד שם דאמין, יש גבום כשינוי. כן, אז הכוונה היה על זה. הרב אמר לבקר בכולל, והוא הלך והסתכל מה לומדים. כן, סוף למד ג' ואצלי היה יחידס ותחילס למד ד'. הוא עבר והסתכל, ואחד הדברים שהוא ראה, שלא לומדים כולם אותו נושא, והרבי הזכיר את זה אחר כך. אז אחר כך, בשבת אחר כך, הרבי דיבר על זה בהתוודות, עד כמה אגמיס נפש היה לו מזה, לראות, סטופן כוכן לאנן, במפורש דיבר על כוכן לאנן. והרבי אמר שמיין טייבה, ככה הרבי הזה אמר, מיין טייבה, ישארנו ובכוך צריכים לאנן. אז הרב אמר שאני הולך הביתה, אז אני משתדל לעבור דרך מקום שיש שם כוכן לארנן. איפה זה היה? אז אומרים שזה היה בקורנה של, איך זה הולך? קרל? יש קראון בקרל. בקורנה של קרל, קרל זה לפני קראון? כן. אז זה היה בקרן שאחרי, יש את עד היום, יש כזה מקום שזה נקרא דרכוילל, ככה זה נקרא, עד היום קוראים לזה דרכוילל. היה שם הכוילל פעם. אין שם היום כוילל נדמה לי, אבל השם נשאר. זה לא בדרך בבית. לא, אז הרב אמר שזה לא בדרך, הוא הלך במיוחד כדי לעבור משם. כדי לשמוע, אה? לא חב"ד, לא. מתפללים שם נוסח אשכנז. יש שם מניין נשאר שם. מניין נשאר שם. אני הקודם, היה לי קשה לשמוע פברינגן והייתי נרדם, ואז היה שנים שהייתי נוסע לאסוף כסף בשביל צדוקיה אחרי הפטירה של אבא שלי, והייתי בשבת בפברינגן והייתי נרדם, מה יהיה התכלס? אז החלטתי שאני אתפלל שמה, ואני יכול להספיק לנוח 10 דקות לפחות, אז אני כבר לא ארדם בהתפתות, וכך היה. אז אני מכיר בדיוק את המקום. פעלים שם בנוסח אשכנז. אז הרב היה אומר שהוא הלך דרך זה כדי לשמוע ומכוח צריכים לאן, כדי לשמוע מיין טייבה. הקופונים זה הכל הקדומס. הנקודה מה שקוראים כאן, שהרב אמר שהיום הזה זה קשר, זה היום ההשקשר שלו אלינו ושלנו אליו, אז שלנו ונאיכם מתמיר, דהיינו כל אחד עם מה שהוא צריך להתקשר. אז לחיים, שכל אחד יכוון, באמת שבדברים שהרב רוצה ממנו, כל אחד הרב רוצה את הדבר שלו, וחיים. היה ברוך השם היום כוח, אז נמשיך בזה, נמשיך ונעלה עוד ועוד, לחיים ולחיים. חיים, חיים ולברוך. ברוך השם, זה הגייצ'יין. אנחנו איזה צבי בן הלוי, בן רבקה פייגר, הוא יש לימה. ומות חלוי בן חיימיל, הוא יש לימה. ומוישה אחד, התלמיד שבאה פעם בכוי לכאן, צריך לפועל. מוישה בן חנה רוחו, הוא יש לימה. הרב, תגיד, ישראל בן שושנה, שיהיה רפואה שלמה. מה? ישראל בן שושנה. מבט. תסתיר עוד מעט. זה בלי מלח. יו.
הירושלמים לא יודעים להגיד לחיים. אתה לא יודע, תאריך תיקון. תאריך שצרפתי יבוא לארץ של חיים. חיים, חיים. איך אמרת? איך אמרת השם? איך? לא שומעים, לא שומעים. הנה. לחיים, לחיים. מה יש בסדר לפי שנתיים לקשם ידע לכסף? דוד רסקי. דוד רסקי. תקריא. דוד רסקי. קטן בלב הדוח, הפורמיינים למטס. כל הפורמיין שהיה, דבר על אותם. ‫הפלא שדווקא מרגדים. ‫-מה אתה חושב שאתה חושב שאתה חושב שאתה חושב? ‫אנחנו רואים שנדלתי, ‫הראשונה התפרסם לפני שנתיים. ‫הפלא שמרגדים שאוסקה בפירוש, ‫כאן פעם מנגדיה. בדוח, זה הדוח של דברסקין כתב. אלה דווקא ראי שקרפיר, שקרפון, נכנסת להם לבית. מתי זה היה? מתי זה היה? זה למד אלה. אה, זה איבר. Thank you.
יותר ויותר שאני בכולל, יותר שאני רואה שהירושלמים, יש להם לב של פלסטיק. לב של פלסטיק. אין פלסטיק. אין. יש את הסיפור של רב גריין, פעם סיפרתי את זה, מה ש... זה סיפרת פעם האחרונה? רב גריין, כן? כן, סיפרנו את זה פעם. רב גריינם, ככה בשלמחן סיפר, שרב גריינם, אחרי החתונה, אז היה זמן שרק נכנסים ליחיד, אז רק אחרי החתונה. לא היה לפני. צ'רם מראש, כן. אז נכנס וביקש, מה הוא יבקש? על טמטום המוח וטמטום הלב. זה מה שהוא ביקש. אז הרב מרש אמר לו, הוא פונחן בשירי, מחן, חן זה חטש נאורים, זה אתה כבר נקי? אז הוא אמר, כן. אז הרב מרש אמר, איך מי נשביק עם גוי? לא התכוונתי כמו גוי. היינו, לא פירש. אז הרב אמר, אז הוא אמר לרב, נו, אז...
אז שייתן לי על זה, ידע מה הוא ביקר. אז הרב אמר, פאונס טוטמן תשובה עלי. פאונס טוטמן תשובה עלי. לכינו תשובה עושים לבד. ואחר כך, לא זוכר את ממש את הלשון, וזה מה פרוש אחר כך, אז זה תיקון תשובה. אני לא זוכר אולי היה לשון כזה מפורש. יש עושים תשובה, יש מושג של תיקונים. בתשובה צוטמן עלי. זאת אומרת, באום זה הכוונה הוא שהיה עצמו כמות שהיה גם, הצדיק היה עושה במקום תשובה גם. לא, תשובה תשובה צוטמן עלי. אז רב גרינם התחיל לעבוד על תשובה, ואז הוא התחיל ללמוד דרך חיים, ויש על זה. הבחיות שהיה לו על זה, והיה, העבודה שלו היה ב... הוא היה סבל, הוא היה סוחב את שקי קמח, שקי סוכר, היה ברכבת למרכבות. הרכבת הייתה עוברת גם רק בתחנות מסוימות, בשביל להביא את זה לכפרים, כולל לובביץ', אז הרב עצמו סביקר לא עשה שתחנה בלובביץ'. אז הוא היה סוחב, אז הוא היה תמיד עומד עם דרך חיים, והצפלים אמרו שיש סבל אחד שיש לו טילים, לא ידעו שזה טילים, חשבו שזה טילים. לראות את הטילים, כשמחכים על הרכבת, אם אתה רואה שזה טילים, נעל תנאים ואינם. יש לו בסך. זה לא היה טילים, זה היה דרך חיים. אבל מה הם ידעו, היו אנשים שותים. ואחרי שנתיים הוא נכנס ל... הוא אמר, זה עוד דבר, זה לא סיפרתי פעם שבוע, אני אומר, שחיים אמר שהוא פיחד שאחר כך הוא ייפול מזה, אז הוא צייר לעצמו, הרי היה לו עבודה כזאת. תשובה, כן. דרך אגב, זה היה הבריד של החסים של הרב מרש. הרי הרב הרשב דרש אבוידה בתפילה, זה היה חידיש, אתם יודעים, אתם יודעים בזה שהיה חידיש? בתיאור השולם יש ויכוחים, אחד בתיאור השולם זה שיחה של הרב הרשב. אז החסידים דיברו באמצע, אחד מהם זה היה רב גרינם באמת. למה הרב הרשב דורש תפילה? אז מה היה אבוידה שלהם? אבוידה שלהם היה בעניין של כביש משלם. של מרירס. אז הוא צייר לעצמו שאם הוא ייפול מזה, אז הוא כמו באימא. בתקווה שזה הציור שהוא צייר לעצמו, שזה יעזור לו. במקרה שייפול, לא ליפול. לא, לצאת מנפילה. רב גרינם סיפר שזה לא עזר. כמו באימא. אחד שאין לו תשומת לב על מה שהוא עושה, הוא לא מצטער על מה שהוא עושה, אז הוא כמו באימא. הוא קיווה שהציור שהוא מצייר לעצמו, איך הוא נראה כמו באימא, זה יעזור לו לא לעשות את זה, אבל זה לא עזור, ככה הוא לא. ואחר כך אני נכנס לרב מרש, אני לא זוכר אם הוא סיפר פרוטי מה שהיה אחר כך של הרב מרש. זה דבר אחד. דבר שני, שבשלמחיים היה מחנך את הבחורים שנכנסים לרבא, שיבקשו מהרבא תיקונים על הווירס, שמגידים שנכשלו. היה פועל ממש. ולבי ידעו לכם, שאלו והרבא ענה. כותבים כאן? אה? כאן שלא מסירים אותם דברים שליליים. אני לא יודע, אני יודע שזה היה חינוך, וגם כן עשו, והרבא ענה, ויש לי כמה אנשים תשובות על זה. ברוב הפעמים מה שאני שמעתי מכאלה ששאלו, זה היה לשנן שנייס בלפה, טניה בלפה. ויש אחד שאני יודע שהרבא ענה לו, שבזה שהוא יש, אולי לא אכפת שנגיד מי השם, צריך לשאול אותו רשות. מי שאומר את זה ברבי? מי שאומר
באותו אחד שאני לא מספר מה הרב ענה לו. טוב, מה השם? זה השאלה, אני נגיד את השם או לא. לא, אני רוצה לשאול אחרי שלוש מיניים. זה פסיקריישן, מה שאתה אומר. יכול, נדמה לי שהוא מספר את זה. נכון, אבל הוא מספר. הוא דיבר על תיקונים, תיקוני תשובה, כן. אז הרב ענה לו שבזה שיש עקוע בלימוד זה יהיה תיקון תשובה שלו. בזה שיש עקוע בלימוד, בלימוד התאר. יש לי מישהו שמספר את זה אז אני שומע על עוד אחד. זה אני יודע, כן. והוא באמת שקוע בלימוד, כן. אתם מכירים אותו, לא רוצה לספר מי זה, מה זה. אבל בוא נגיע לתיקון התשובה. זה תיקון התשובה. מה עוד אמרת שאני אספר על תיקונים? בלי שיש לי עוד איזה... זה רציתי לספר, כי זה קשור עם מה שלמדנו. ש... מה? עוד פעם? יש בשיחות של בסיפורים של מי? פרקן, לא? לא שלו, של דוחמה. שם אויזה. לא שיש שם. שהרב הורא לו עוד מעט יבוא באב, כן, שיצאו. יש לי. באמת זה נס שאני זכר עכשיו, כך זה. על מה רציתי לסבור, תזכירו לי על מה. תקראי, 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 בקשר מה שהיה, מה היה במיימר? שם חיים? שהיה בחור ששאל הרב הרש"ב על תיקונים, הרב הרש"ב הורה לו, והוא אחר כך הוא הסתפק עם זה, אז הוא כתב לרבה. זה מלא שבשום החיים סיפר. אז הרבה אמר, אז הרבה אמר זה כן, כן נתקע. הוא, שהוא עוד פעם שאל, זה היה בפעם הראשונה שהוא אמר, שהתיקונים עזרו. ככה הוא חשב להרגיש. אז הרב אמר, הוא התבכה, אולי הוא שאל עוד פעם. אז הרב שם אמר, ווס וילר, זו לומבייזן בספר אוכטן גבור, מה הוא רוצה, שנערה לו את זה, איך זה נתקע? ככה הרב הרב שם אמר. יכול להיות. אבל זה מה ש... זאת אומרת ש... זה היה קשור עם הלימוד, שבלימוד הזה, זה התעוררתי, שבלימוד שלמדנו, התברר שיכול להיות שזה פועל, הוא לא מודע שזה פועל. אבל זה רב שלם חיים חינך לבחורים לפני שהם עושים, אל תתביישו, תשאלו לרב, תשאלו, תספרו, יחידס, כן. מה? מה? לא יודע, אני מספר לכם מה שהיה. מה תספר לזה? לא, לא.
Wie das mit tut, wie das mit tut, wir sehen dich nicht. שאלו בצדלך, הרי בענה. בלי שהרבי גם הורה נדמה לי ככה להיזהר בצדוקה לפני התפילה גם בתור תיקונים ככה נדמה לי זה אור בצדוקה לפני התפילה מה? זה גדעים כי צדוקה לפני התפילה Thank you.